באנגלית. התוכנית המדינית שאני אדבר עליה היא למעשה, בכלל תוכנית מדינית זה כמו צ'ונט. אתם יודעים שכשמבשלים צ'ונט, ומבשלים אותו רק בחמש דקות, לא יצא כלום. ולכן אנחנו ככה מהר ננסה לדבר על הנושאים שהם רלוונטיים בעניין, אבל שלוש מילים חשוב שיהיו בראש הנושא הזה. והם אמת, צדק ומוסר. כל תוכנית שלא מבוססת על אמת, על צדק ועל מוסר, בסופו של דבר סופה להיכשל. הסיבה שבגללה במשך 20 השנים האחרונות אנחנו מתברברים סביב תוכנית מדינית של שתי מדינות, משום שהתוכנית הזאת לא מבוססת על שלושת הדברים האלה שעליהם דיברתי כרגע, לא על אמת, היא מבוססת על שקר, היא לא מבוססת על צדק ולא מבוססת על מוסר. ולכן אנחנו ננסה אולי להסתכל על הדברים בצורה קצת שונה. אני אספר סיפור קצר, במסגרת הזמן הקצר שיש לי. הייתי בוועידה באירופה לפני שנתיים שלוש, בוועידה השתתפו אנשים מכל המזרח התיכון, והגיעו לדיון הזה. הנושא, הדיון במסגרת, היה שלושה ימים של דיונים, היה שם סשן בנושא של היחסים בין ישראל לבין מצרים, מאוד אקטואלי לגבי היום. וישבו מולי גנרל מצרי ודיפלומט מצרי, ואני אמרתי להם, רבותיי, אני רוצה לדבר איתכם רגע על מוסר. תסתכלו, ליד סיני ישנו שטח מאוד קטן, מאוד צפוף, דנסיטי כל כך צפוף, שיש בו כל כך הרבה אנשים שיושבים בכזאת צפיפות. ליד זה ישנם המרחבים הגדולים מאוד של סיני, ריקים לגמרי, עם טבע ועם יכולת לשכן שם כל כך הרבה אנשים. למה אתם לא פותחים את עזה, את רצועת עזה? למה אתם חונקים את העזתים ולא מאפשרים להם להיפתח לכיוון סיני? אמר לי, ישב לידי פלסטיני מטול כרם, ואז הוא אומר להם, he's right. ואז שני מצרים התחילו לצרוח עליו, ובמשך חצי שנה הדיון נהיה ערבית. אני לא הבנתי כלום, אבל הבנתי שאני צודק. עכשיו, אני מהר מאוד, רגע, מה קורה פה? זה לא מתקדם. מה? אוקיי. טוב, אני ארוץ. כשאני מדבר על צדק, על צדק ועל מוסר, אני רוצה להראות לכם שני סמלים. יש לי עוד דקה אחת, בסדר? יש פה, אם אתם רואים פה, יש פה סמל של הפתח ויש פה סמל של החמאס. שניהם יש להם כלי נשק, ולשניהם מדברים למעשה על כל ארץ ישראל. מי שחושב שאפשר לעשות תוכנית מדינית שמדברת על פרטישן, על חלוקה של ארץ ישראל, עם שתי תנועות ששתיהן מדברות על כל הארץ, אגב, הם ויתרו על רמת הגולן. שימו לב, כל מי שחושב שניתן לעשות תוכנית כזאת, הוא מבסס את דבריו על שקר. מה כן צריך לעשות? אוקיי.